בצמח הזה של הבזיליק הוא אפשר להסתכל ולבחור מה הוא נותן. אז בעצם יש לנו את הפרחים שלו שנותנים לנו גם יופי וגם כמובן מושכים, הנה בדיוק בא עלינו, מאביקים, הנה בדיוק בדיוק בשבילי עכשיו הם באו, בבקשה, שתי דבורים בבקשה, מושכים מאביקים, כן? נפלא. מעבר לכך החלקים, הפרחים האלה היבשים, אני לא יודע אם אנחנו נראה כאן, הפרחים היבשים כנראה זה כבר השתחרר ברובם, אך כמובן שאחרי הפרחים יוצאים זרעים, והזרעים האלה נותנים מזון לעוד מגוון רחב של בעלי חיים שאנחנו מעוניינים בהם. עוד הוא נותן, הוא צומח בקצב מאוד מהיר ולכן הוא דורש גיזום, שהגיזום הזה נאסף בערימה והופך להיות אדמה, קומפוסט, ככה נקראתה אדמה כאן. כמו כן מלמטה, את כל הסביבה שלו, הוא ממלא בעלים שלו, שביחד עם השבבי עץ שהכנסנו כאן יוצרים מיקס מגוון של חומרים. והאופי העצים, סליחה, האופי המאוד עצי שלו נותן יציבות לקרקע ולאזור. כמובן, בוודאי יש עוד מספר דברים שהוא נותן לנו, אבל את זה צריך לגלות. כל זה בצמח בזיליקום אחד.